היום בחדשות, כיתה המודיעין מקבלים רעות, השתלטו על הכנסת. שלום וערב טוב. היום בסמוך לשעה 9 בבוקר, כיתה ט' 6 מתיכון מכבים רעות מור השתלטו על כנסת ישראל. הם הגיעו לשם במסווה של טיול כיתתי לסיכום החומר שלמדו באזרחות, אך בהנהגתה של מורתם השתלטו על הכנסת. בואו נשמע את הפרטים המלאים בכתבה של רותם. הכל התחיל כאן, בכיתה הזאת, כיתה ט' 6. בסמוך לשעה 8 בבוקר התלמידים יצאו לכיוון הכנסת. לאחר שיצאו מבית הספר, ואף אחד כבר לא יכל לעצור אותם, המחנכת וידאה שכל התלמידים נמצאים, ושאפשר להיות רגועים ובטוחים שהמשימה תעבוד. תשמעו על שקט שנוכל לראות מי לוקח חלק במשימה הזו, ואני בלי משקפיים. נעמי אדמוני, את פה, יפה מאוד. מאיה אילון, כאן, נוכחת. מאיה אלביק. כן, פז אלמוג, כן, את פז אני ראיתי. פז, את באוטובוס? יפה מאוד. נועה בלי. נועה בלי, כנראה שהיא קצת מפחדת. כנראה. עמית בננפלד. ביאגר. בן זקן. ענאל בן שבת. יפה מאוד. בן נעים. בן נעים, הכל בסדר? חיים מחייכים עלינו, יפה מאוד. בראשי. מוכנים. ברטוב! היא חולה. ברטוב חולה, אנחנו נצטרך איכשהו להסתדר בלעדיה. אופק זוהר! סבל אנחנו יש לי מוסר ביותר. יונתן חיימוביץ', מעולה. טיבי, את פה, מעולה. ינוב, סטוף, יפה מאוד. צריך אחד כזאת. כבירי, אתה מוכן. אתה יודע מה אתה צריך לעשות. טוב מאוד. דייב! טל כהן, בדרך. הוא בחוץ כנראה. הוא בחוץ. נריה כהן. תומר כהן. מעולה. אליה לוי. מוטעי. הנה, יש לנו אפילו את הגיבוי של אמרני פה. נטע נסימי. כן, אני בלי משקפיים. נטע נסימי. פה. יואב סרי. יואב. אושרי. פנקס פה, מעולה. שי פה, אני יודעת, בר פה, זיבצ'וק, זיבוש. עדי שפירה, יש לנו 34 פחות 5. דיברנו עם מנהלת חטיבת הביניים מור ועם רכזת שכבת ט' שהייתה אחראית על כיתה זו, ושאלנו אותן מה דעתן על הפרשה. האם ידעת על התוכנית של ט' 6 להשתלטות? ממש לא. אני מאוד מופתעת. זה לא משהו שאנחנו מחנכים כאן את התלמידים בבית ספר. הפתעה אחת גמורה. מה הייתה התגובה שלך כששמעת שזה מה שהם עשו? מאוד נדהמתי. זה לא משהו שאני מצפה שיקרה, בטח לא בסוף 3 שנים כשנמצאים בחטיבה. לא משהו שאנחנו מחנכים. לא מתאים, פשוט לא מתאים. את חושבת שצריך לעשות בנושא של השתלטות עכשיו משהו, לנסות להוריד אותה מזה או משהו? מה את חושבת? מה אני אגיד לך? אם הם כבר השתלטו, הייתי נותנת להם הזדמנות ככה קטנה לראות איך הם יעשו את מה שהם מתכננים. אולי כנסת ישראל תלמד משהו מט' 6 ומקלריסה. אולי. מה הייתה התגובה שלך כששמעת ההשתלטות שלהם? תשמע, כנראה שבכיתה הזאת יש איזה שהם גורמים מחתרתיים שאני לא ידעתי עליהם. אני מאוד כעסתי, כי כזה דבר שקורה בלי שאני אדע עליו מראש, זה נראה לי לא תקין, ואני אבדוק את הנושא הזה לעומק. אני מתכוונת לעשות ועדת חקירה מעמיקה, ובסוף ועדת החקירה הזאת אני אחליט מה יהיו צעדיי. עכשיו, לפי מה שהבנו, את חברה מאוד קרובה של המחנכת, של קלריסה. כן. איך זה הגיוני שלא שמעת על זה? נפגעתי קשות. קלריסה היא חברה קרובה שלי. מה את יודעת עליה? אני יודעת שהיא מורה נהדרת, מורה לאנגלית טובה, ואני חשבתי שהיא מדברת איתי,
ואני ממש, אבל ממש נפגעתי עד עמקי נשמתי מזה שהיא עשתה את זה בצורה שממש לא ידעתי על זה שום דבר, ואני אשקול את צעדיי לגבי החברות שלנו. כן, את חוזרת על כל הזמן הזה שאת תשקלי את זה. כן. מה האפשרויות שלך? מה את חושבת ש... אני לא רוצה לגלות לכם, אבל בואו נגיד ככה, כיתה ט'1, שהיא הכיתה של השכבה, כן. לה אמור להיות הכבוד להיות בשלטון, וכנראה שתהיה פה איזושהי הפיכה קטנה או מהפכה גדולה בהמשך. את חושבת אולי שכדאי להשאיר טיפה את שש בשלטון, אולי תגידו מהם משהו? ממש לא. ממש לא. תראה, בכיתה ז' לימדתי אתכם היסטוריה. אז היה על מה לדבר. היום זה רק ט'1. תחכו, הנקמה תגיע. אוקיי, תודה רבה. בבקשה, זה חשוב. האוטובוס מחכה לנו פה. שתדעו לכם, זה יהיה בסדר, הוא לא הולך לשום מקום. איך שאנחנו חוזרים, האוטובוס, אתם תמצאו אותו פה. זה חשוב, הכל יהיה בסדר. אני סומכת על כל אחד ואחד מכם. זאת אומרת, אם זה יהיה ממש משעמם ונצטרך לברוח, האוטובוס מחכה לנו פה. אני מאמינה גם בך. במקרה שנצטרך לברוח מהר, אנחנו נקראים האוטובוס פה. פה. והצלחה לכולנו. בהצלחה. נכון לעכשיו, הכנסת החדשה בידי ט'6 לא פעלו בנוגע לשום נושא. ולנו כל מה שנשאר זה לקוות לטוב. זה עתה קיבלנו את רשימת השרים החדשים של כנסת ישראל בידי ט'6. נציין מראש כי הממשלה החדשה החליטה שבעקבות חשיבות תפקידים מסוימים, לחלק מהתפקידים יהיו 2 שרים. כראש הממשלה מכהנת המורה המובילה קלריסה רוטקין. לפי דבריה, כי לאף אחד לא אכפת מה היא מבינה, אם היא לא תהיה שם, כולם ירדמו. בתור הסגניות של קלריסה, מכהנות נעמי אדמוני וזיו שמש, שהיו העוזרות האישיות של קלריסה כבר בתכנון במהלך השנה. מאיה אילון ואושרי עטרי יכהנו כשרי תחבורה. מאיה הייתה אחת ממתכנני נתיבי איילון, ואושרי, מכיוון שמרוב שהוא נוסע באוטובוס, הוא כבר חבר כבוד של חברת קווים. מאיה אלביק תכהן בתור שרת האומנות, מכיוון שהיא תמיד מציירת, והיא עושה את זה בצורה מדהימה. גיל אלדד כמובן תהיה שרה לענייני תנועת הנוער, כי מכבי צעיר תמיד אצלה על המפה. פז אלמוג תהיה שרת האנרגיה, בעקבות שהייתה אחת ממקימי חברת הדלק, פז. נועה בלי מיועדת להיות שרת המודיעין, מכיוון שהיא תמיד, אבל תמיד, מסתובבת ממודיעין. עמית ביננפלד יכהן בתור שר לבעלי חיים, מכיוון שרק לא מגיע לטפח את הקופים הירוקים. גיא ביגר יקבל את תפקיד שר הדיבור, כי הוא ינצח את כולנו בתחרות דיבייט. עידן בן זקן יהיה שר הספורט, בגלל שכשהוא לא יושב, הוא רץ. ענאל בן שבת וסתיו ינוב יכהנו כשרות הפנים, כי למה לצאת מהכיתה אם אפשר להישאר בפנים? עמית בנאים יקבל את התפקיד שר החקלאות, מכיוון שרק עליו אנחנו סומכים שיגדל לנו קנאביס, כמו שצריך. אכן, רותם בראון יכהן כשר הטכנולוגיה, מכיוון שהמחשב שלו זה בעצם החיים שלו. יובל בראשי יקבל את התפקיד שר הבנייה והשיכון, הוא עוד יעצב את כולנו את הבתים. תקשיבו לי. נועם ברטוב תכהן כשרת אומנויות הבמה. אתם הייתם מעלים לבמה מישהו אחר חוץ ממנה? דה. אופק זוהר יהיה שר בלי תיק. כי למה צריך תיק? עם מציאות. יונתן חיימוביץ' יהיה השר ליחסים בינלאומיים, עקב התקשורת עם גילה פז באזרבייג'אן. לינור טיבי ונטע נסימי יכהנו כשרות התקשורת, בגלל שלראות אותם בלי טלפון זה מחזה נדיר. באמת נדיר. עידן כבירי יקבל את התפקיד שר המסיבות, כי אין מסיבה טובה יותר משל כבירי. אתה שומע? יש מסיבה מחר בשעה 2, תבוא. אנחנו בזמן שידור. דוד כהן יקבל את תפקיד השר לענייני גבולות. הוא ממש GPS מעליך. אם תעבדו מתישהו, תתקשרו אליו. ברור. כאילו, מה? טל כהן יכהן כשר החוץ. כי למה להיכנס לכיתה אם אפשר להישאר בחוץ? נריה כהן ושי קפלן יקבלו שתיהן את התפקיד שרת התרבות. כי תמיד אפשר למצוא אותן עם איזה ספר טוב.
נכון. תומר כהן יקבל את התפקיד שר החינוך, כי הגיע הזמן שמישהו חכם יקבל אותו. אליה לוי תכהן כשרה לענייני שפות, האנגלית שלה טובה כמו העברית שלה. אור מוטאי תקבל את התפקיד הנחשק, שרת האופנה, כי מי יקבל אותו אם לא גברת מותגית? מה? יואב סער יכהן בתור השר לענייני מדעים, הוא עוד ימציא לנו תרופה לסרטן. ליאת פנקס תקבל את התפקיד שרת המשפטים, כי נימוקים טובים תמיד עוזרים בדרך למטרתה. ענבר קקובסקי תכהן בתור שרת הפיתוח והניתוח, כי אף אחד לא חושב מחוץ לקופסה כמוה. בר שגב יקבל את התפקיד שר התשתיות והמים, כי למה להביא מים מהבית כשיש לחברים? והקינדמה שלו זה משהו. וואי, כן. ואחרונה, עדי שפירא, שתקבל את התפקיד שרת הקלאסיקה, מכיוון שהיא מנגנת על הפסנתר בכל זמן נתון, וכשאין אחד כזה בקרבתה, היא מסתפקת בעצמים שונים. אז בסך הכל ט' 6, היו לנו אחלה של 3 שנים. היו קטעים טובים יותר ופחות, עליות וירידות, הצלחות וכישלונות, קטעים שמחים, קטעים עצובים, אבל בעיקר זיכרונות מצחיקים. תודה לכם על 3 שנים מדהימות. תשמרו על קשר. And that's all, folks. רגע, את תחזור. נעים בן שבת וסתם אין לו עשרות. אל תעצור. אני מתחיל. רגע, שנייה. הנעים בן שבת וסתם אין לו יכהנו כשרות הפנים. כי למה לפנים במיטה אם אפשר להישאר לפנים? עמית בנאים יקבל את התפקיד שר החינוך. די, זה לא ילך. הנעים בן שבת וסתם אין לו יכהנו כשרות הפנים. כי למה לצאת מהכיתה אם אפשר להישאר בפנים? עמית בנאים יקבל את התפקיד שר החינוך. היא זגה. כן, תחשבי, לא יודע. זה אתה קיבלנו את רשימת השרים החדשים. יופי יובל! נעים בן שבת וסתיו ילוב יכהנו כשרות. אי אפשר. לא, בסדר.
שבת וסתם לכהנות ישראל, אני מבינה כתוב מהר, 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 מהר. הנהל בית שבת וסתם לכהנות ישראל, כי למה לבית מהכיתה? אפשר להישאר בפנים. עמית בנאים מקבל את התפקיד.